זו לא רק השקעה שזינקה פי 800 בערך בשנה האחרונה, זה גם אמצעי תשלום. ולא מעט עסקים בישראל כבר מוכנים לתת לכם הנחות, אם רק תשלמו להם במטבע הווירטואלי הבינלאומי, הביטקוין. עכשיו תכירו כמה מן החלוצים הבולטים, למשל עורך דין יניב מויאל, שנותן 25% הנחה לכל משלם בביטקוין. שלום לך, גדי. מאיפה הגיע הרעיון הזה של 25% הנחה למי שמשלם בביטקוין? אם אתה מעודד אנשים להשתמש במטבע באמצעות מתן הנחה למחיר שבו אתה נותן שירות או מוצר, אז אתה מעודד אנשים לקנות ביטקוין, הביקוש לביטקוין עולה, באותה מידה כולם מרוויחים. זאת אומרת, זאת גם דרך בשבילך לאסוף לעצמך את המטבע הזה. זה דרך לעצמך גם לאסוף ביטקוינס, בוודאי. אתה רוצה לאסוף אותו לעצמך או להרוויח מזה שיתרחב השימוש במטבע הזה? העניין הוא זה לעודד אחרים להשתמש בביטקוין. אם הם צריכים לשלם 1,000 שקל על מוצר או שירות ואתה מציע אותו ב-750 שקל, אז הם יעדיפו לרכוש את הביטקוין ולבוא לשלם לך אותו בביטקוין. אז אתה בעצם מרחיב את מעגל המשתמשים. אני ארחיב את מעגל המשתמשים, בוודאי. ואיך מישהו ידע באמת שאתה נותן לו 25% ולא העלית את המחיר שלא לפני? שלא יגלה לי שהוא רוצה לשלם בביטקוין, הוא יקבל הצעת מחיר, ואם הוא חושב שהצעת המחיר שלי היא הוגנת, שיבוא גיד, אתה יודע מה? תפסתי אותך, עכשיו אני הולך לשלם לך רק 75% מהמחיר שהצעת לי, ואני מוכן לקבל את זה. יפה, תודה. בבקשה. וגם תה במבחר טעמים אפשר לרכוש בהוזלות בזכות המטבע הווירטואלי. צ'ארלס פגין הוא הבעלים של פלה דה תה בתל אביב. שלום. זה נכון שאנשים כבר הציעו לך ביטקוין במקום שקל? זה כבר קרה? כן, כן, זה כבר התחיל לפני איזה שבועיים. אנשים ניגשו אליי וביקשו אם אנחנו מקבלים ביטקוין. ואיך הגבת בפעם הראשונה שזה קרה? תראה, אני ידעתי מה זה ביטקוין ואני מאוד שמחתי שהתחיל גם התעניינות לקנות דברים עם הביטקוין. למה שמחת? לפי דעתי זה יכול להיות כמו ההתחלה של האינטרנט. זה אנחנו, יכול להיות, אני לא יודע, אבל יכול להיות שאנחנו בתחילה של עידן חדש, של איזשהו כלי חדש. ואתה נותן הנחה. כן, אנחנו נותנים הנחה למי שבא לקנות עם ביטקוין. כמה? כמה הנחה? 10%. ואתה אוסף לך גם כן מהמטבע? לא, אני לא אוגר. קבל רמז, כן. כדאי, זה רק עולה כל הזמן. כן, יכול להיות. אני מוכר תה. טוב, גם עולה. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לכם. וגם ההולכים על 4 מזכים את בעליהם אם הם משלמים בביטקוין, בהנחה, אצל הווטרינר, רפי קישון. שלום, שלום. לטפל בכלב ולשלם בביטקוין, איך זה עובד אצלך, העניין הזה? האמת, בדיוק כמו כל דבר אחר. הכלבים עצמם, ממילא זה לא משנה להם, הם מכירים בכל שיטות התשלום האפשריות. הגיע הרעיון של הביטקוין, ומישהו הציע לי לקבל את זה. אמרתי, אתה יודע מה, אם הרבה מאמינים שזה ככה, אז זה באמת ככה, זה בדיוק העיקרון של האמונה בכסף. מה גם שאני אוהב קצת חדשנות ופריצת דרך, אז זה התאים לי לקבל ביטקוין כתשלום. ואתה לא חושב שמדובר פה בספקולציה פיננסית שעלולה להתפוצץ, ואתה חלק ממנה? תראה, אני לא כלכלן כזה בכיר, אני רופא בהמות, פשוט וצנוע. אנחנו עוד נותנים 15% הנחה למי שמשלם בביטקוין, כדי קצת לעודד את התופעה. ואני, האמת, מה שבאמת יקרה עם זה, זה עדיף לשאול את הכלכלנים המומחים שלכם. זה נותן לי איזו תחושה בינלאומית, חובקת עולם, משהו שהתפתח היטב ולעתיד המשותף לכולנו בני אדם באשר הם. תודה רבה. שמחתי לדבר איתך, גדי.